ליד שהיא בא לאכול הרבה, שתהיה מספיק גדולה. וואי, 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 איזה יופי של דבר. זה גם לשים על השטיח וגם מתכסות. שיהיה אצלכם, בעזרת השם, שתזכו, אין לכם מושג איזה הרגשה זאת. יש לנו עוד זמן. הכל מונצח בטלפון של אנדרי, יונה. תודה רבה. זה משהו שמח, יונה, זה לא עצוב. איך שתשמח. ויש גם ברכה, ראית ברכה? אני מתרגשת, כן. תקראי מה כתוב שם. מה כתוב? ליונה ויחיאל היקרים, המון איחולי בריאות, הנאה, סיפוק, נחת ואושר עם הצטרפותה של רומי למשפחה, שתיהנו מכל רגע של סבתאות וסבאות. מזל טוב מחלים וחיבוק. דפנה, איריס, שרה, אנדרי, שרון וישראל. תודה רבה.